חברים, לפני שהסרטון מתחיל, רק רציתי לספר לכם על הגרלה מטורפת, על אוזניות של לוג'יטק, שאני, TML, ודימו, פוטי ורמן מתחילים. שור להגרלה יהיה בתיאור. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת להירשם לכל הערוצים, ואתם בתוך ההגרלה. זהו, חברים, בואו נמשיך לסרטון. טוב, חברים, אז אחרי הרבה זמן שלא עלה בערוץ שלי, רוקט ליג, החלטתי להחזיר את המשחק הזה, ובגדול, כן, אישית מאוד מאוד אוהב את המשחק. אמנם לא שיחקתי בו הרבה הרבה מאוד זמן, אבל זהו סרטון מיוחד, זה לא סרטון רגיל. הבאתי כמה צופים שלי מהשרת דיסקורד והכנסתי אותם לחדר איתי, ואנחנו הולכים לעשות בעצם משחק משהו מיוחד, לא רוקט ליג רגיל, אתם כבר תראו בהמשך. אם גם אתם רוצים לבוא ולצלם איתי סרטונים, לא רק ברוקט ליג, בכל משחק אחר, כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להיכנס לשרת דיסקורד שלי ואני שולח שם הודעות ואתם מגיעים לבד. זהו, אם אתם אוהבים את הסרטון, אל תשכחו לפרגן גם בלייק וגם בסאב, זה יעזור לי המון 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 המון. בואו נגיע ל-500 לייקים, מטרה מאוד מאוד פשוטה, אני מאמין בכם ואני מאמין שנוכל להגיע לשם. זהו, אני לא רוצה לחנוק יותר מדי, בואו נתחיל בסרטון. טוב, חברים, אז המשחק התחיל. כמו שאתם רואים, הבאתי 5 צופים מהשרת דיסקורד שלי. קלנו בעצם משחק רמבל, שזה לא משחק רגיל. אני מאמין שכל מי שיודע לשחק רוקט ליג יודע מה זה אומר רמבל. שאני לא שיחקתי רוקט ליג מלא זמן, אז אני כבר לא זוכר. בואי, איפה פוטטו, איפה פוטטו? לך קיבינים, מה אתם? הכדור לא שלי. וואלה, בוא, לא קרון. רק אומר, עשינו קבוצות רנדומליות. רק אומר, אתם יודעים, זה לא... יאללה, סע. רגע, אני יהודון לבוסטים. מספיק טובים בשבילי. לנו יש את יאללה, איזה גול. וואלה, בושה וחרפה, תמור, בושה וחרפה, בושה וחרפה. אל תעשה לי, לא. איזה מפסידים, רק אחד, רגע. תראה את נועם, מחטיא לי מ-0 סנטים. זה מתחיל לחזור אליי. לא, מה אתה עושה? אוי ואבוי לי. תראה את פוטטו, כולו סופרמן, אחי, מעופף לי שם באוויר. מי שם לי את הבוסט? מי המניאק? החברים שלך לקבוצה פיצצו אותך, רק אומר. העפתי את הכדור לשער, נראה לי לא טוב. יש! על הבלגן, על הבלגן, 2-1. חברים, מי שהגיע עד עכשיו לסרטון, תרשמו בתגובות מי אתם חושבים שינצח, הכחולים או הכתומים. רק אומר, אני בכחולים, אז אתם יודעים מי ינצח. האליל? סתם לא. רגע, מה זה היכולת הזאת? תן לי. איזה צ'יטים זה, אחי? מה זה הקוצרים האלה? שלי, זוז. לא! זה נאבד לי, איך עולות האלה? ביי פרטיזן. לא נראה לי פוטט. לא, נו, מנגל! יש, נו! יש! אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני נראה כמו ילד שאיבד את אמא בדיסנילנד. יש לי קוצים, תביא לי. תביא לי את האוטו. יש לי קוצים, תביא לי. אמרתי, תביא לי את האוטו. דה פאק, מאמין לך. איזה שחקן אני! בונת, איזה נוכל אתה. רודף אחריי כמו איזה יהודי. שלי. יואו, אני לא מאמין! מה? יש, אני פרטי זה זוז הצידה. מה איזה זוז הצידה? אני הסטאר, אחי. רגע, דקה וחצי, חייבים לנצח פה. אם אני מפסיד, אני מתחיל לצרוח. טוב, חברים, הייתי חייב לעצור את הסרטון הזה בגלל שאתם חייבים לעשות לייק. עכשיו אתם עושים לייק, מי שלא עושה לייק, ראש חסה. עכשיו לייק אני רוצה. אתה מנפוק, כפרה עליך, 3 היה נחם, אתם שומרים אותנו. תראה איזה שוט, איזה גול נותן, גול בגדר. אני רוצה ריפליי על הדבר הזה, אני רוצה ריפליי. סתכלו איזה צ'יטים, תראו איזה צ'יטים, תראו מה זה. איזה צ'יטים, איזה סוס אני נודר. אין, זה הכל הסקיל, הכל סקילד פה. אני רוצה פה 6-1 לפחות. איזה 6-1, איזה מי ייתן לזה לקרות? וואו, בקצב הזה גם 8. רגע, לא, מי שם לי את זה? לא, מה אני עושה? לא, מה זה גיל? לא, לא טוב, לא טוב! אומייגאד, אני כמעט... איזה גול נוגל. אני מוכר את הקבוצה שלי. רגע, אני עולה. לא, מי עשה לי סוויץ'? אני. רגע, חכו. אומייגאד. נו! שיגע ברצפה! יש! הלאה, בלאגן. קליל. לא כיף, ציפותיי. שימו לב, חברים, שימו לב, הקבוצה כחולה מנצחת, ומי שרשם בתגובות קבוצה כחולה... קיבלתם לייק, אבל זה היה טוב, זה היה משחק טוב. וואלה, היה כיף רוקט ליג, לא אשקר, היה כיף לעשות רוקט ליג. אני אישית התגעגעתי לזה אחרי הרבה זמן שזה לא היה לי בערוץ, אבל אם אתם רוצים לבוא ולצלם איתי עוד סרטונים, לא רק על רוקט ליג, זה יכול להיות על המון משחקים אחרים, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לשרת דיסקורד שלי ולחכות בעצם שאני אשלח שם הודעה והכל יהיה בסדר. וזהו, אני אסיים את הסרטון כאן, אני מקווה מאוד שנהנתם, אם נהנתם, בואו נשכח לפרגן גם בלייק וגם בסאב, לעזור לי המון. וזהו, נתראה בסרטון הבא, חברים, יאללה ביי. Hey, yeah, 4 flights, 1 month. Bitch, I'm from the future, catch this baby going beast mode. She hit me with the nudie, with the nail class. Find me triple stepping on my scooty, suck a head mask. Cause you know your mommy is my tutor. I'm a top man, why's he trying to get me top man? Rubber band man, can you toss it up? Let the rain man, rain dance. Take another air with a goofy thought, no chance. Love getting money, call it romance. Many sussy boys. Are you hungry? I see you trying to buy my sound, but it sounded kinda funky. And them dollars made my spidey sense of ring a ring ring. And that booty.